הרגשתי לא טוב. הרגשתי לא טוב עם עצמי. הרגשתי שלפעמים אני רוצה להגיד משהו ואני לא אומרת. כשהתחלנו לדבר, אמרתי לתורת הרצון. כבר המילה רצון ממש הסתדר לי. גם הבנתי ששנים אני לא נאמנה לרצון שלי. אם את תהיי נאמנה לרצון שלך, כולנו נברח. לא היה לי מושג מה אני הולכת לקבל באמת. אם הייתי יודעת, הייתי עושה את זה עוד הרבה קודם. אפילו היה תשובה לשאלה שלי שלא ידעתי שאני בכלל שואלת. איך לא גילו לי את הדבר הזה? זוכרת שאמרתי לך משהו, ואז היה שקט. אני לא רגילה שיש שקט. רגילה שאומרים, ומישהו מיד מגיב. קודם כל אני נרגעת, ואז פתאום אני מבינה שהיה לי עוד דברים להגיד. ובזכות השקט המשכתי להגיד אותם. כאילו, את נשמת לי בטלפון, כזה. אוקיי, ממש מקשיבה. ואת עזרת לי להקשיב לעצמי. גם הצלחת באמת להבין אותי. אז גם התחלתי להוציא את מה שבאמת יש לי, את מה שאני באמת רוצה. הבנתי שאני צריכה להיפרד מכל מיני דברים בחיים שלי. דברים שהגבילו אותי, שהלכו איתי. זה שונה מכל מה שהכרתי. אז זה להיות פתאום מגל אחרת. פשוט שינה אותי. באמת אני אומרת, כאילו היום כשאנשים אומרים לי, וואי, איך את זה ואיך את זה, אני אומרת, זה התחיל מנוע. כאילו זה מתורת הרצון. אני עושה לי כאילו שיחות נוע. כזה כאילו אני מקשיבה לעצמי. אני אומרת משהו ואני נותנת לזה להיות. גם ההצלחה שלי בעסק, זה הרבה בזכות תורת הרצון. זה להסכים למה שאני רוצה, למה שבוער בי, גם אם הוא לא תואם את מה שמסביב. אני ממש ממליצה. זה ממש הקשבה לעצמנו באופן הכי עמוק והכי מאפשר. זה נותן נחת, גם זה מדייק ממש את היצירה. מה אני עושה פה? לאן אני הולכת? מאפשר לשמוח, בלי לפחד.